איזה נכה מיכאל, אלוהים ישמור. אוי, איזה נכה אני... זה מיכאל, לא אני. לא, זה פייל, אני לא מאמין. העתקתי את זה מטרנסלייט, הנכים האלה. לא, די, אין איך הולכים, אבל די, זה נורא דפוק. מה? זה לא רך לי! אוי פאק, מה זה כוס? עמק עם המקלט המפגר. לא, כי רשמתי בטרנסלייט, סתום את הפה שלך, קיפוד מת, ואז ככה זה נתן לי כמו... לא, קיפוד נכה אני רוצה. מה? איזה נכים, לא יודעים לרשום. די, זבל, תעזור גם, מה אתה מעניין קרצה? נו, די! או, אתה לא יכול לעזור לי, די כבר, נו, אבל לי אותו לא רציני, מה עושים לך כבר? נו ליאור, די, נו. עזוב, אני הולך ללמוד היסטוריה. אין לי כוח אבל. כן. נו ליאור, איך פותחים את זה? וואי, כבר 4, נו, אין לי כוח, ליאור. די, אתה לא עוזר לי. פותחים את החרא הזה. את החרא הזה שלך, די. עזוב, אני הולך, אין לי כוח, ביי. זה לא רציני. נו. אין לי כוח, אני צריך ללמוד היסטוריה. עזוב, אין לי מושג. ביי. חרא של חומר, החומר הכי דפוק בעולם. חרא של דבר. מקצוע מטומטם. לא עוזר בחיים ושיט. אין ברירה, אני חייב. מקצוע הכי חרא שיש בעולם הזה. מקצוע הכי דפוק שהכי לא עוזר בחיים. אפילו תנ"ך יותר עוזר מהחרא הזה. ואיך אתה יאללה? אין לי מושג, עזוב ליאור, אין לי כוח, האמת שאין לי עצבים לזה. ביי. אין לי כוח לחשוב יותר, אבל קצת מפגר, אז אין לי עצבים. נו, זה אינטרנט בשקל. יואו, מחשב מפגר, צריך לשרוף אותו. יואו, עכשיו יש לי גם סרגל, ליאור, איך מעיפים את הסרגל כלים המטומטם הזה? אין לי כוח אליו, הוא מפריע לי למעלה. ליאור, תענה כבר, יואו, זה זבל אחד. יואו, איך מעיפים את הסרגל כלים? הוא טוב, יש לי פתאום סרגל כלים מזדיין. נו, איך אני מעיף אותו? מה אין לך מושג? זוכר שאהבת לי פעם אחת הסרגל לצמיתות, ואז פתאום איכשהו משהו חזר. אתה לא יכול לעזור לי. נכון? Why?